חתול תעלול חוזר, מאת דוקטור סוס, עברית לאה נאור. מקריא, גיא הרלינג. אין זמן לשחק, אין זמן גם לרקוד, אין זמן לבלות, צריך לעבוד. שלג ירד היום ואתמול, צריך לפנות שם בחוץ את הכל. כשאמא הלכה אל העיר, כרגיל, היא אמרה, מישהו יפנה את השביל. מישהו מוכרח, כך אמרה לי. היא בחרה שני מישהו, אותי ואת טלי. טוב, אז עבדנו. פתאום שם ממול, מי בא? מי הופיע? חתול תעלול. אז טלי אמרה, אל תקרא לחתול, הוא היום ונורא, זה חתול תעלול. אל תיתן לו לגשת קרוב לכניסה, הוא היה פה כבר פעם. זוכר מעשה? אני? באמת שום דבר, הוא אמר. אני סתם נכנס פנימה, כי בחוץ נורא קר. אל תשימו לב, יש לכם עבודה. אני אסתדר בעצמי. תודה. הוא נכנס לו פנימה, מה יהיה עכשיו? אז בכל הכוח רצתי אחריו. יודעים מה הוא עשה ואיפה הוא היה? הוא אכל באמבטיה עוגה, בחיי. הוא פתח את המים, את כל הברזים. אמרתי לו, שמע, ככה לא עושים. עוגה באמבטיה זה טוב, הוא צחק. נעשה את זה פעם, כדאי גם לך. כעסתי נורא, לא היה לנו זמן. אמרתי, חתול, זה מספיק, צא מכאן. אין לי זמן לחוכמות ועוד אמא בעיר. אי אפשר שתאכל פה עוגה כמו חזיר. לא רוצים אותך כאן, נגמר המשחק. וסגרתי את המים והוצאתי את הפקק. המים יצאו ויצא החתול, אבל באמבטיה נשאר מניגול. גדול ועגול בין ורוד לסגול. אמרתי, את זה לנקות מי יכול? אל תדאג לעיגול, אמר החתול. חתולים יכולים לנקות עיגולים. במה הוא ניקה? הוא בחר לו סמלה. הסמלה הלבנה של אמא. התקלקלה. לטלי עמדו כבר דמעות בריסים. טלי ואני לא ידענו מה עושים. הסמלה של אמא הייתה חדשה. זה לא ירד כבר יותר, ככה טלי לחשה. החתול רק צחק, לא, זה לא מסובך. כתמים מורידים משמאלות. הנה כך. זה קל, הוא אמר. תנו לי להסביר. כתמים מורידים משמאלות עם הקיר. הוא ניגב את הכתם קל ומהיר. עכשיו כל הכתם נשאר על הקיר. כתמים על קירות זה יורד 1-2. כל מה שצריך זה רק זוג נעליים. נעליים של מי? הסתכלתי לראות ואמרתי, תראה, יהיו פה צרות. נעליים של אבא הכי יקרות. אבל אבא בכלל לא ידע, הוא אמר. הוא אף פעם הוא לא ינחש שום דבר. הנעליים שלו יהיו בלי סימן. כל מה שצריך זה שטיח קטן. כתמים על שטיח, אוף, איזה עניין, צעקתי. סלק את הכתם מכאן. לסלק? בקלות, הוא קרץ לי קריצה. לקח את השטיח ויצא בריצה. כתמים על שטיחים לא יפחידו אותי. כתמים זה משחק לחתול שכמותי. הוא רץ ישר לחדר השינה. טוב שיש פה, אמר, מיטה נכונה. הוא ניער את השטיח, הצליח, אבל המיטה הוחתמה. אמרתי לו, אז מה יהיה חתול? אז מה? החתול השתתק והביט במיטה. זאת אינה המיטה הנכונה, הוא ענה. מיטה משונה שכזאת, הוא אמר, קשה לנקות, ולבד אי אפשר. טוב שיש לי עוזר, הוא תמיד אצלי, הבאתי אותו בכובע שלי. מזל שהוא בא בכבודו ובעצמו, הוא עוזר מצוין, חתול א' שמו. חתול א' אמר, איזה מזל, גם לי יש עוזר יוצא מן הכלל, הוא בכובע שלי, הוא שמו חתול ב', כשצריך לעזור אני נותן לו לצאת. אז אמר חתול ב', איזה כתם נורא, צריך חתול ג' שיבוא לעזרה. אך אל תדאגו, ננקף עוד כעת, שלושתנו, חתול ג' וא' וב'. קדימה, מיד חתול א' פקד, אני אגרש את הכתם מהסמיכה. הסמיכה כבר נקייה, אבל הטלוויזיה התלכלכה. את הטלוויזיה כעת ניקח חתול ב' וג' מהר, הפעיל מעברר, זה עוזר, הכתם מתפזר. אבל תראו, אמרתי, לאן הוא התפזר? ניקיתם את הבית ולכלכתם את החצר. יש כתמים על השלג, איך תנקו אותם? בואו נחשוב על זה עכשיו, אמרו ביחד שלושתם. עם עוד קצת עזרה נסתדר, אל תחשוש, אמר ג' והופ, אצלו על הראש חתול ד' הופיע. ומי אחריו? אחריו חתולים ה' וגם ו'. ננקה את השלג כולנו יחדיו, נעבוד יום ולילה ונתחיל עכשיו. אמרו א' ב' ג' ד' ה' וגם ו'. הם רצו החוצה, עמדנו בצד, חתול תעלול צחק, עכשיו תראו משהו נחמד. החתולים שלי טובים, החתולים שלי לוחמים, לחתולים שלי יש רובים, הם יהרגו את הכתמים. זאת בכלל לא חוכמה להרוג כתמים בעיריות, זה מוזר, זה אי אפשר, וזה לא יכול להיות. הם עושים עוד כתמים, צעקנו נורא. החתולים שלך איומים, קח אותם חזרה. קח את כל החתולים שלך, ו' ה' ד' ג' ב' וא' גם. שים אותם בכובע ולך יחד איתם.
הם צריכים עוד עזרה, רק עוד קצת ודי, כך אמר החתול, ולצעוק, לא כדאי. אז אמר חתול ו', במקרה יש גם לי עוד חתול, חתול זין בכובע שלי, וגם ח' וט' ואיתם חתול יוד, יש המון עבודה ודרושים לנו עוד. כפלה מדומם חרוצים גם הם, נון סמך ועין, פצדי וקוף, כי לשלג אין סוף. קדימה לשלג, אנחנו מתחילים, נהרוג את הכתמים, צרחו החתולים. הם רצו לשלג עם דליים וחלים, מגרפות וכפפות, ארגזים גדולים. הם פיזרו ואספו ובנו מגדלים, והרים ורודים, כדורים ורודים, ואפילו בנו אנשי שלג ורודים. אך מה שהם עשו, הם אהבו לעבוד. עכשיו כל החצר הייתה כתם ורוד. חתול תעלול אמר, טוב מאוד, ככה בדיוק הם צריכים לעבוד. רק עוד קצת עזרה ונגמור את הכל. אני מכיר טוב מאוד חתול אחד שיכול. בידי חתול רש, הסתכלו בו עכשיו, על ראשו חתול שין ועליו חתול תו. חתול תו כה קטן שאותו לא תראו, אך אם מישהו ינקה את הכתם, זה הוא. אי אפשר לראותו, אך הנה הוא כולו, לא תוכלו לנחש מה בכובע שלו. על הראש יש לו בום, בום זה משהו מוזר, אף פעם לא ראיתם כזה מין דבר, אבל בום מנקה את הכל נהדר. ואז הוא קרא, אתה יכול להוריד את הכובע עכשיו, חתול קטן תו. שחרר את בום הקטנטן, הורד אותו מן הראש, הזדרז, בא הזמן, 1, 2, 3. ואז הבום מתפוצץ ככה, בום! וגם אוי ואבוי, איזה בום! רק אל תשאלו אותי מה זה בום, לא ראיתי אותו, לא יודע מי הוא. אבל הוא ניקה את השלג ההוא. החתול רק צחק ואמר, כמובן, השביל כבר נקי והשלג לבן, העבודה שלכם נעשתה, זה ברור, ואפילו הבית בסדר גמור. ואתם יודעים מה קרה לכל החתולים? הבום מעיף אותם בחזרה אל הכובע שלי. אז אם פעם יהיה לכם כתם או כמה כתמים, קראו לי, אשמח לחזור לפעמים. עם כל החתולים שלי, א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', חתול יוד, חתול כף, ולמד מ', נון סמך, עין, פ', צדי, וגם קוף ר', ש', וחתול קטן, תו.